טוב, ערב טוב. אנחנו למעשה ראינו את המצגות של החברים שלנו מהראל, ואז החלטתי שאין שום היגיון שאנחנו נחזור אותם על הרצאת מקרו, על התחזיות שלנו, ובפרט שאני באופן אישי אין לי דברים אופטימיים להגיד על הכלכלה, אז נתמקד במיקרו. אז נתמקד בדברים אחרים. אני חושב, אני אנסה להסביר את הבעיה שאנחנו רואים מעבר לתחזיות. הסביבת עבודה שלנו בתור מנהלי ההשקעות, יועצי ההשקעות, זה שאת הכלי עבודה המרכזי שנקרא ריבית כבר כמעט לא קיים. לא קיים, זה לא משנה אם הולכים לישראל, אנחנו צריכים לחפש כל מיני מקומות שאין לנו כלי עבודה. עכשיו, הכלי עבודה שאנחנו צריכים לייעץ בו, זה למעשה, אנחנו מתחילים להיגרר לכל מיני אפיקים אחרים, והעבודה הזאת הופכת ליותר ויותר קשה, ולכן צריך להיות יותר ויותר שמרני, בלי קשר למה שקורה בכלכלה, כי ככל שהזמן עובר, המחירים עולים, יש סכנה של בועות פיננסיות, ולכן צריך להתנהל מאוד מאוד בזהירות, לגבי כל אפיק ואפיק, פה אני לא מחדש שום דבר. מה אני כן רוצה לחדש? אז קודם כל אני מתנצל, יש פה שני אנשים בקהל, שמעו הרצאה, רוב ההרצאה אתמול, אז ככה שאתם משוחררים. אני תיקנתי חלק מהדברים. הנושא הוא נושא קצת מסובך, אבל אני חושב שהוא מאוד חשוב להכיר לגבי רוב האנשים שמשקיעים פרטיים, ואפילו לא יודעים על קיומו של השוק שאני לא אדבר עליו. אז אני צריך להציג שני דברים. אחד, כלי. כלי השקעה שרובכם לא מכירים. ואחרי זה אני צריך מתוך הכלי לבוא ולהגיד, אוקיי, בתוך הכלי הזה יש המון המון אפשרויות, איזה אפיק השקעה הוא אפיק השקעה ספציפי, רלוונטי להיום. אני מדבר כרגע רק על אפיק, גם הניירות הספציפיים שאני אדבר עליהם הם בגדר דוגמה, ואז צריך לשבת לדבר על כל נייר בפני עצמו כדיאלוג נפרד מהדיאלוג שאני מדבר פה. על מה אני רוצה לדבר? אני רוצה להפנות אתכם למשהו שנקרא קרנות נאמנות סגורות, שזה מוצר שקיים בחו"ל, שוק ענקי, שוק שצריך להכיר את היתרונות והחסרונות שלו, והוא למעשה עולם מקביל לקרנות הנאמנות הרגילות שאתם מכירים, כמו קרנות נאמנות של תאגידים בינלאומיים, או קרנות נאמנות של גופים שאנחנו עובדים איתם כמו הראל, ואני אשמח גם לכם לקרנות סגורות כאלה כמו שאני אדבר, ואני אנסה לתת איזשהם כמה דוגמאות כדי להבין על מה מדובר, מה היתרונות והחסרונות, ואז בתוכם ננסה להגיד מה רלוונטי להיום. אוקיי. אנחנו מדברים על קרן שבניגוד לקרנות הנאמנות הפתוחות שאתם רגילים לקנות, זה סגור. מנהל הקרן גייס את הכסף שלו היום בבוקר, ומאז לא מעניין אותו לא לדבר איתכם, לא לשמוע ממכם, לא כלום, הוא רק ממוקד בהשקעות. מה זה אומר? יש לו כמות מסוימת של הון, כמות מסוימת של יחידות. אם אתם רוצים למכור, אין פדיונות, לא מתקשרים למנהל, אומרים לו, תשמע, היה פדיונות, היה משיכות, אין. אתם רוצים, תמכרו למישהו אחר בבורסה. זה יתרון וחסרון, עוד מעט נראה דוגמאות. זה נסחר כמו מניה, יש לזה סימבול, זה נגיש לכל אחד. מי שקונה את המכשירים האלה הם משקיעים פרטיים שרוצים ליהנות מצועה שוטפת, וזה מנגנון מאוד מאוד שונה מקרנות פתוחות. אז ככה, קודם כל יש לנו המונח, מי ששואל, נקרא closed end fund, קרן נאמנות סגורה. יש אתרי אינטרנט, רשמתי לכם פה למטה אחד שמתעסק בזה, אבל יש המון אתרים. בקרן נאמנות סגורה מספר כמות המניות היא קבועה. נכון. זה כמו פירמה. נכון. זה סגור, ועכשיו אתם יכולים לקנות ולמכור את זה כמו מניה, יש לזה סימבול, אפשר לקנות את זה בדולר, ואפשר לקנות את זה ב-100 דולר ובמיליון דולר. אוקיי? המחיר נקבע בהתאם לביקוש והיצע. עכשיו, למה זה מעניין? אני אראה לכם את היתרונות של ההשקעה מבחינת הביצועים של המנהלי קרנות, אבל מי דואג לתת לזה ערך נוסף? זה נסחר בבורסה. תכף אני אתן דוגמה, לאט לאט. אבל רגע, חכה, תן לי את הבסיס, ואז נסיים את הבסיס, נגיע לשלב השאלה. אוקיי. זה שזה נסחר בבורסה, יש מצבים שזה נסחר מעל השווי, ויש מצבים שזה נסחר מתחת לשווי. אוקיי? כי הציבור קונה את זה לפי מה שהוא רוצה. מדובר פה על ניהול אקטיבי של מנהלי השקעות של התאגידים הכי גדולים בעולם.
מסחר כמו מניה רגילה. מה שאתם רואים פה זה בסך הכל צילום מסך. בחרתי לכם את, אני לא יודע עד כמה אתם מכירים פירמות בעולם, חברות קרנות נאמנות. החברה שאני בחרתי להציג זה בלקרוק. בלקרוק זה החברת קרנות נאמנות הכי גדולה בעולם. אז אתם מכירים את פרנקלין טמפלטון, ויש פידליטי, ויש ברקלי, ויש, כל אחד מכיר איזשהו מותג מסוים. המותג הכי גדול זה בלקרוק. אם תסתכלו, זה בסך הכל צילום מתוך, תיכנסו בתור משקיעים, בתור אנשים פרטיים, זה מה שתראו. אתם תראו פה משהו שנקרא mutual fund. mutual fund זה קרן נאמנות רגילה. יהיה לכם בעיה לקנות את זה, כי בישראל לא ניתן לקנות קרנות נאמנות אמריקאיות. אין מפיץ, יש, מנסים לעשות רפורמות לגבי הסיפור הזה. לא ניתן להשקיע בקרנות נאמנות זרות. וגם בניגוד לישראל, גם אם אתה בא בתור משקיע, אין מחיר אחיד. אם אתה נכנס כמוסדי, אתה מקבל מחיר מסוים, אתה נכנס ב... יש כמה רמות מחירים בקרנות נאמנות, ויש הסדרים שונים. זה לא כמו בישראל שיש מחיר אחיד. מתחת אתם תראו iShares, תעודות סל, ETF, קיצור של Exchange Traded Fund. הם הבעלים של החברה הגדולה בעולם לתעודות סל, שנקראת iShares. יש להם גם את המוצר הזה. לצד זה, השלישי בתור נקרא Closed End Fund. רק לחברה הזאת, מה שאתם רואים פה, זה הסימבולים של החברות, סליחה, של האסטרטגיות, של אלה קרנות נאמנות שאפשר לקנות אותן, רק אצלהם בתוך האתר יש 80 כאלה. אתם יכולים לחשוב כמה יש, תכף אני אראה לכם דוגמה. יש מחיר, כתוב מתי זה הונפק, יש מחיר, יש את השינוי, ויש משהו מעניין שנקרא פרמיה או דיסקאונט. זאת אומרת, זה לא מסחר, מה שמנהל הקרן רואה, ומה שהציבור שקונה רואה, זה לא אותו דבר. זה גם יתרון וגם חיסרון. בואו ניקח דוגמה. בחרתי דוגמה אחת, והדוגמה שבחרתי היא דוגמה של, של קרן שמייצגת איזשהו משהו מעניין שקורה כרגע בשווקים. מה שאני בחרתי זה איזשהו סימבול של קרן נאמנות שהיא מתעסקת בפלוטינג רייט, זאת אומרת, מתעסקת באגרות חוב בריבית משתנה. שזה באופן כללי, זה מכשיר שמעניין אותנו מתוך הפחד, דיברנו בהרצאות לפניי, דיברו על זה שהריבית נמוכה ויש סיכוי, יעלו את הריבית עוד חצי שנה, עוד שנה, בסוף היא תעלה, ואז אנחנו יכולים להחזיר רטרואקטיבית, הפסדי און, את כל השנים האחרונות, תלוי בעוצמה. אז קודם כל, הנישה של ריבית משתנה היא מעניינת. השאלה אם יש מה לחפש שם, אם יש תשואה מספקת. אז עכשיו צריך למצוא את הכלי שיביא אותנו לשם. אם אתם תקראו פה את כל המלל הזה, אתם תראו שיש פה מנהל קרן שמשקיע סכום כספי שתכף אני אראה לכם אותו, משהו כמו 400 מיליון דולר, בפיזור בינלאומי על אגרות חוב של קונצרנים בדירוגים שונים. יש מגוון הרבה יותר רחב מאשר בישראל, יש אגרות חוב בריבית משתנה, יש אגרות חובים בטוחות, יש מה שנקרא asset backed, יש הרבה כלים שאין בישראל, או שאין בהם נזילות לחלוטין, אז בחול אפשר לקנות את זה. מה אתם רואים פה? שני גרפים. זאת אומרת, אתם רגילים תמיד להסתכל על גרף אחד, עלה, ירד. בעולם הזה זה לא מספיק. יש שניים. יש גרף אחד, שהוא הגרף הכחול שרואה מנהל הקרן. מה עשו הנכסים שלו? הוא מנהל כסף, יש לו 300-400 מיליון דולר, והוא מסתכל מה הביצועים שלו. זה הגרף שהוא רואה. בתור משקיע, מה שמעניין אותי זה המחיר של הנייר בבורסה, שהוא טיפה יותר תנודתי מזה. אתם רואים, הצבע הכתום הזה הוא יותר תנודתי מהכחול. למה זה קיים בכלל? אז מה שאתם רואים למטה, הגרף למטה בכל קרן כזאת, אתם תראו, אם היה תמיד שוויון בין מה שזה שווה לבין מה שהציבור קונה, אז זה היה אחד, זה היה, לא היה פה גרף. אבל מה שקורה פה, זה נראה כמו איזה אק"ג או משהו כזה, אבל מה שמדובר פה זה על מחירים של הקרן נאמנות בבורסה ביחס לשווי הכלכלי שרואה מנהל הקרן. ביחס או הפרש? הפרש. הפרש. פה זה באחוזים. מה שאתם יכולים לראות פה, זה שיש מחיר כרגע יותר נמוך מאשר לפני שנה. לפני שנה ומשהו. לפני שנה ומשהו, אנשים קנו אגרות חוב שאין בהם שום ריבית כמעט בפרמיה. למה הם עשו את זה? מה הייתה הסיבה שלפני שנה הם עשו את הפעולה הזאת?
הקרן נאמנות הזאת מספרת להם שהיא מחלקת, יש לה תיק השקעות שהיא מחלקת דיבידנד חודשי. כל הקרנות שאני מדבר עליהן, להבדיל מקרנות נאמנות פתוחות, הרי צריך להחזיר את הכסף איכשהו לציבור. אז הדרך שהם נוקטים בה זה לחלק דיבידנד על בסיס חודשי. כל חודש הם מחלקים דיבידנד. והקרן הזאת ספציפית מחלקת דיבידנד שקרוב ל-6% דולרים. שאנשים חושבים שלעולם הריבית לא תעלה, הם רצים וקונים את זה, בשווי יותר גבוה, כי הם אומרים, מה שמחלק לי 6% הרבה יותר טוב מה שאני מקבל בבנק. ולכן, בתקופות האלה, שלא רואים עליית ריבית, זה נסחר במחירים יותר גבוהים ממה שזה שווה. מזה שנה, אנחנו בעולם הפוך. אנחנו נמצאים במצב שאנשים קונים את זה במחיר יותר, סליחה, מוכרים את זה במחירים יותר נמוכים ממה שזה שווה. כלומר, מי שקונה, אני אראה לכם, אם אני אצליח, אני אראה לכם עוד דוגמאות, אבל זה הולך ב... פה במקרה הזה, במקרה פה, מי שמצליח לראות, הקרן הזאת, הנט אסט וליו זה 14.9, אני סחרת בשוק ב-14.2. למה שהיא תיסחר במחיר הזה? הסיבה היא שאנשים אומרים, אני לא יודע, כל הזמן מדברים בבלומברג ובסקאי ובכל הדברים האלה, שיעלו את הריבית, יעלו את הריבית, יעלו את הריבית. הלחץ הזה גורם לירידת מחירים בקרנות האלה, בשעה שהמכשיר הספציפי הזה לא אמור בכלל להיפגע מדבר כזה, זה אגרות חוב בריבית משתנה. אגרות חוב בריבית קבועה לתקופה מאוד ארוכה ייפגעו. אגרות חוב בריבית משתנה, פגיעה תהיה מינורית. לא יקבלו הפסדי הון שהריביות יעלו? לא. באגרות חוב בריבית משתנה, הם זזים יחד. הם זזים יחד עם הריבית. כמו, יש אגרות חוב שמתעדכנות כל שנה, יש כאלה, אבל לרוב זה כל 3 חודשים או כל חודש. ברגע שמעדכנים את הריבית, אוטומטית הריבית שאתה מקבל על האגרות חוב האלה, היא עולה, כמו שיש נניח גילונים בישראל. אוקיי. עכשיו, יכול להיות מצב שמישהו בא ואומר, תראו, המחיר כרגע הוא יותר מדי נמוך, בגלל שהמנהל של הקרן הוא לא טוב. וזה לפעמים קורה, שיש מנהל קרן נאמנות לא טוב. אבל בבדיקה שאנחנו עושים על הסיגמנט הזה, שנקרא אגרות חוב בריבית משתנה, או אגרות חוב למח"מ מאוד מאוד קצר, אנחנו רואים משהו מעניין, שזה לא משנה איזה פירמה אנחנו בודקים, בין אם זה בלק רוק, בין אם זה בלקסטון מי שמכיר, פרנקל טמפלטון, כל המותגים הכי גדולים בעולם, המצב הוא זהה. כולם נסחרים פחות או יותר 10% מתחת למחיר. זאת אומרת, יש אפשרות לקחת תיק אגרות חוב, שהמחיר שלו 100 ולקנות אותו ב-90, ולקיבל דיבידנדים גבוהים לאורך הדרך. אז מה שאתם רואים פה זה רשימה שנכונה לעכשיו, של תיקי אשראי שפשוט נסחרים הרבה מתחת לשווי, וגם כשאנחנו מנתחים את זה, אם תהיה עליית ריבית, מה הנזק שיכול להיות, זה לא נראה שיש הצדקה לפער כזה גדול, אלא זה משקף איזשהו הלך רוח של פאניקה לקראת עליית ריבית. ההנחה הסמויה שלנו, שאי אפשר להעלות את הריבית מ-0 ל-7 תוך שנה, כי אז המדינות ייכנסו למשבר חוב עוד יותר גדול, כי הם לא יעמדו בתשלומים. פה יש דוגמאות שאני לא אספיק לעבור עליהן, זה דוגמאות ספציפיות, אבל אני רוצה לדבר קודם כל קצת שתבינו, מעבר לנישה הזאת, על השוק הזה, שאתם לא מכירים. עכשיו, מישהו יכול לחשוב למה אנחנו לא מכירים את השוק הזה? למה אף אחד לא... למה אנחנו לא יודעים על השוק הזה? שהוא שוק מאוד מאוד גדול, אתם יכולים לראות במספרים, מדובר פה נתונים לרבעון, לחצי שנתי, מדובר פה על מאות מיליארדים, 500 ומשהו קרנות נאמנות, רק בארצות הברית, מה שמופיע פה זה חלק, בגדול בתחום האגרות חוב 360, בתחום המניות 226, גלובלי על כל העולם. הסיבה לזה שהמכשיר הזה הוא למעשה מכשיר שעוקף את כל המערכת הבנקאית. את כל מערך ההפצה שקיים בתחום הפיננסי הוא עוקף. למה? זה ישירות קרנות שהציבור קונה באמצעות סימבול. יושב בבית, עושה את הבדיקה, מחליט מה הוא קונה, והוא קונה, אין מפיץ. כמו מניה. כמו מניה, אין פה מפיץ. ולכן אין עמלת הפצה. מה, אין ברוקר? ברוקר זה למסחר, אין מתווך. כשאתה רוצה לקנות קרן נאמנות של
בלקרוק, אתה מרים טלפון לבנקאי השוויצרי שלך, אומר לו, תשמע, תמליץ לי על בלקרוק, ואז מה שקורה, הוא מסתכל ברשימה שלו, מכל הקרנות הוא מקבל עמלת הפצה, שמשתנה מתחום, ועל סמך זה הוא אומר, זה הטוב מבין הרשימה שיש לי. פה אין רשימה. זה פתוח לכל הציבור. מי שרוצה לקנות את זה יכול לקנות, ולכן העלויות, אלא אם כן זה גופים מוסדיים, לציבור הרחב הן יותר זולות. אז זה פופולרי גם מבחינה הזאת שזה יותר זול, וזה פופולרי גם מבחינת זה שזה מחלק דיבידנד שוטף. ככה הם מחזירים את, אם אני אחזור רגע לדוגמה שרציתי להראות לכם פה. יש עמלות ניהול, אבל העמלות ניהול הן יותר זולות. גם שמדובר על קרן נאמנות ישראלית או קרן נאמנות זרה, הדמי ניהול מורכבים מכל מיני סעיפים. בתוכם יש עמלות הפצה לגורמים צד שלישי. פה זה לא קיים. היה פעם בארץ דבר כזה של כיוון, אבל זה נפל בסוף. היה, אין לזה שוק, זה לא קיים, זה משהו שצריך לפתח אותו, זה לא קיים. בישראל יש משהו כמו אלף... אבל היה כזה... היה, אני חושב גם לאנליסט. היו שתיים אפילו, אבל... היו שתיים, פשוט אין מסחר. כמו שאם אתה מסתכל על מניות היתר, יש מסחר. ובגדול נוצר כזה פער גדול בין המחיר לבין ענף של הקרן, שבסוף נאלצו לסגור אותה. זה נכשל בישראל. בין השאר דרך אגב נאמר פה למה. מפיצים, מפיצים. זאת המציאות. זו המציאות. פה כל הרשימה של הקרנות שאנחנו מדברים, התשואה דיבידנד השוטפת שהם מחלקים זה בין 6-8%. אוקיי, ככה הם מחזירים, ובחול אנשים, משקיעים פרטיים, קונים את זה כמכשיר שייתן להם תזרים לאורך שנים. כמו שאיזשהו אפיק חיסכון שנותן להם תשואה שוטפת שהם יכולים לחיות ממנו. אוקיי. למה אי אפשר לקנות זה באינטרנט? אפשר. כל דבר יש עושים, בוא אתה יכול לקנות מה שאתה רוצה, כמו מנהל. עכשיו, אחת השאלות המעניינות, האם מנהל קרן בלקרוק, שיש נניח 80 קרנות סגורות, לעומת 500 קרנות פתוחות, איזה קרנות יותר טובות? אז פה צריך ללכת ולבדוק מחקרים אקדמיים מה הם מראים. ומה שאני מראה לכם זה בסך הכל תוצאות של מחקר אחד, שכל המחקרים מראים אותו דבר. מנהלי קרנות סגורות, אני אראה לכם פה, זה שתי קטגוריות, unleverage ו-leverage. יש אפשרות שגם מינוף בתוך הקרנות האלה, אבל בוא ניקח קרנות, נניח בדיקה של 100 ומשהו קרנות לא ממונפות, שהן פתוחות לעומת סגורות. מה שאתם תראו פה, שהתשואה למשקיע בקרנות הסגורות, באותם בתי השקעות, היא יותר טובה. למה זה קורה? פחות מניות. בניקוי, הצורות פה זה בניקוי הדמי ניהול. הסיבה לזה, אני חושב, זה ההסבר שאומרים, וזה הסבר שצריך להוכיח אותו, זה נניח אני אבוא מחר לגוף כמו הראל, ואני אגיד לו, תשמעו, יש לכם, כמה מנהלי קרנות יש לכם? 12. מתוכם אני לוקח שניים, ואני אומר לשניים האלה, אין יותר גיוסים ופדיונות. מה קורה? הצורה עולה. הצורה עולה. למה? הם נמצאים בתוך מתח, שהציבור מביא את הכסף לקרנות נאמנות הפתוחות, בדיוק מתי שלא צריך אותו, כי המחירים כבר בשמיים, ומושך אותו מתי שצריך, מתי שלא צריך. בעולם של הקרנות נאמנות הסגורות, המנהל עובר בשקט. יש לו את הכסף, אין פדיונות, הוא אומר, רוצים שימכרו, אותי זה לא מעניין. ואז מה שקורה, שמנהל הקרן עובד במקום סגור, טריטוריה סגורה, והביצועים שלו עולים. מאיפה יש לו כסף לדיבידנד? אולי הוא מפסיד? אז יש כל מיני מצבים. יש מצבים שבהם הוא יכול לאכול את הקרן, יש מצבים שבהם הוא פשוט מנמיך את גובה הדיבידנד שהוא מחלק. הוא מחלק מהדיבידנד. מי שלמשל מתעסק, קרנות סגורות שמתעסקות בדיבידנד במניות, מחלקות מהדיבידנד, כי הם לא יודעים אם יכולים לעמוד, הם יחלקו את הדיבידנד שהם מקבלים. יש עליו פיקוח, יודעים כמה, הוא גייס 100 מיליון. זה אותו רגולציה, אותו פיקוח, אותו בית השקעות, אותם כנסות, אותם אנשים, בדיוק אותו דבר. אוקיי? ויכול להיות שהוא גייס 100 מיליון ויש לו היום בקופה רק 50 מיליון והציבור לא יודע מזה? לא, הכל באינטרנט ידוע, ברור, על מתעדכן ברמה יומית. אוקיי. סיבה נוספת שהם עושים עבודה טובה, זה גם מאחר והכסף סגור, אז הגופים שבהם הם נניח מנהלים את זה דרך בנק או דרך בוקר,
הם יכולים לקבל גם מינוף, לנצל הזדמנויות. אז יש קרנות שהן מנצלות גם מנוף פיננסי, שהם רואים שהחברים שלהם מוכרים בפאניקה אגרות חוב המניות, יש להם גם מקום לקבל אשראי, וזה מוכיח את עצמו לאורך שנים שהם עושים תשואה עודפת גם בתחום של אגרות חוב, של קרנות נאמנות ממונפות. כמה שנים זה המספרים האלה? הרבה מאוד שנים. ב-20 שנה, 8% לשנה? אני לא זוכר להגיד לך בדיוק, אבל אני חושב שזה משהו כמו 20. אוקיי. אז קודם כל אנחנו יודעים שיש תשואה עודפת לאורך שנים, אבל התשואה העודפת נובעת גם מהדברים שאמרתי. עוד שנייה. יש את האפשרות לרכוש נכסים מתחת לשווי שוק שלהם, ואפשר לעבוד על פיזור עצום. זאת אומרת, הדוגמה שאני הראיתי לכם של הקרן נאמנות הספציפית של אגרות חוב בריבית משתנה, היא לא של מדינה ספציפית. אפשר, זה הכל גלובלי, אפשר להשקיע ב-80 מדינות. זה קרנות נאמנות שלא מתעסקות רק פר מדינה. ולכן הפיזור הבינלאומי שמשקיע ישראלי מקבל הוא עצום. אוקיי. עכשיו לגבי מתי קונים את הדברים האלה. אני מעולם לא קניתי קרן נאמנות סגורה בפרמיה. כי פרמיה זה עניין של מצב רוח, ומצב רוח הטבע שלו שהוא משתנה מסיבה כלשהי. לכן אף פעם לא, עכשיו לפעמים זה אסטרטגיה לא נכונה, ברוב המקרים זה כן נכון. מה שאתם רואים פה זה המצב של כל העולם של הקרנות נאמנות הסגורות. הצבע זאת האסטרטגיה, למשל זה מניות בארצות הברית, זה מניות מחוץ לארצות הברית, זה גודל השוק הזה. אבל מה שמופיע לכם פה זה הדיסקאונט, כמה הוא נסחר מתחת לשווי. מה שמעניין פה שעכשיו כל התעשייה של הקרנות נאמנות, למעט מכשיר אחד שאני אדבר עליו בסוף, שזה סוג מסוים של קרן סגורה שמופיע לכם במגזין מאמר שאופר כתב ואני אתייחס אליה בסוף, כל העולם של הקרנות הנאמנות הסגורות נמצא בטריטוריה של דיסקאונט, של מחירים יותר נמוך מהשווי. לפני שנה זה לא היה שם. זה משתנה לאורך זמן, ותכף אני אראה שקף על זה. הסיבה שזה קורה, זה בגלל שהמשקיעים מכינים את עצמם לעליית ריבית ורוצים פיצוי על זה. והפיצוי הזה, כל אחד צריך לעשות לעצמו את החישוב, האם זה כדאי. למשל, אני מחזיק מניות בארצות הברית. האם עדיף לשבת על תעודת סל של אישרס על ה-S&P 500, או לקחת קרן נאמנות סגורה שמשקיעה בארצות הברית על ה-S&P 500, לשלם קצת דמי ניהול למנהל שאני בוחר אותו ואני רואה שהוא איכותי, ולקבל את הקרן שלו ב-10% מתחת לשווי. להחליף נכס שאני חושב שכדאי להשקיע באלטרנטיבה טובה במחיר יותר נמוך. השקף הזה מתאר לכם את הדיסקאונט שהתפתח לאורך השנה האחרונה. לפני שנה ההרצאה הזאת לא הייתה מתקיימת, כי זה לא היה מועד לדבר על זה. הדיסקאונט היה, הממוצע שהיה כאן בתעשייה הוא אפס. כרגע השווי של כל התעשייה הוא מתחת לנכסים, ולכן זה מעניין. מה הסיכון? שהפער יתרחב. הפער יכול להתרחב, אנחנו מדברים כרגע על סיכון. נניח ממוצע של 6-7%, יכול להיות גם 15%. גם הנכס בסיס שאנחנו משקיעים יכול לרדת, וגם הדיסקאונט יכול להתרחב. אנחנו בזמן מחכים, לא? נכון, נכון, בהחלט. וצריך לדעת לעבוד עם הדברים האלה, וצריך לדעת מתי לגשת אליהם. זה לרוב, מהניסיון שלי, לרוב האנשים זה לא טריוויאלי. להבין למה אנשים מוכרים תיקי אגחים במחיר יותר זול, זה נראה לישראלים הרבה פעמים כעסקה, למה משהו פה לא קשה. תסכים בזה הרבה מאוד שנים, והכלי העבודה הזה לא רק שהוא עובד אקדמית, גם הניסיון הפרקטי שלנו למי שמשקיע לתקופה ארוכה, זה אפקטיבי. במצב כזה שהפרמיות נסגרות, או שהן מאוד מאוד נמוכות, שהן אמורות להיות בסביב מינוס 2, אנחנו באים ואומרים, התעשייה הזאת של הקרנות הנאמנות הסגורות, לצאת ממנה. למה לצאת? עדיף לשבת על תעודת סל. לא לקחת את הסיכון שהציבור יפתח איזשהו פער. פרמיה לא מעניין אותנו, אבל הדיסקאונט הוא פקטור חשוב. פה יש את הטבלאות. אתם יכולים לראות שבמחצית הראשונה, אם ניקח את הכל,
הקרנות, תעשיית קרנות הנאמנות הסגורה, עשתה מתחילת על הכל, על אגרות חוב, על מניות, תשואה של קרוב ל-10%. אתה מדבר על ערך הנכס, נכסים שלהם, נכון? נכון, אני לא מדבר. מה שאני מדבר פה, תסתכלו, מה שאני מראה לכם פה, מה עשה הנכס במחצית הראשונה של השנה? הנכסים עלו, מנהלי השקעות שמנהלים את הכסף, הנכסים שלהם עלו ב-9%. מאידך, הנכסים עצמם עלו ב-11. זה היה רלוונטי למחצית הראשונה בעיקר של השנה. בחודשיים האחרונים מתחיל להיפתח פער. והפער הזה הוא פער שמתחיל להיות מעניין. כמה מילים עדיין על השוק הזה. השוק הזה, זה כמות ההנפקות שיש. כל הזמן נכנסות עוד ועוד ועוד חברות, מותגים בינלאומיים ענקיים, ומנפיקים עוד קרנות כאלה. הביקוש של המוצר הזה הולך וגדל. האיכות שלו היא איכות מצוינת של מותגים שנכנסים. הנזילות בהרבה מקרים היא גבוהה. זה לא יגיד לכם הרפוא, חלק מכירים את החברות, חלק לא, מי שקצת חי בחול או עוקב אחרי השווקים בחול, אז הוא מכיר את המותגים. הרבה מותגים בינלאומיים שלא היו לפני שנים נכנסים לתעשייה הזאת. קצת לגבי הוולטיליות, מה שמופיע לכם פה זה מה התנודתיות הממוצעת של המחיר של הקרן, סליחה, של הנכסים בתוך הקרן, לעומת הקרן עצמה. מה שאנחנו רואים בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, שבמניות התנודתיות, הפער הזה, הוא לא כל כך מלחיץ את המשקיעים. עיקר הבעיה זה בתחום של האגרות חוב. האגרות חוב עולות קצת, יורדות קצת, אבל התגובה של המשקיעים למה שקורה בשוק האג"חים מעידה קצת על הפחד שקורה, שיש בשוק הזה. איך קרן נסגרת? איך היא מגיעה לפדיון? יש כמה אפשר. קודם כל, מבחינת המשקיע, הוא תמיד יכול למכור את זה כל רגע. זה נסחר, כמו שאמרתי, כמו מניה. אבל מבחינת המבנה המשפטי, היא מגיעה לפדיון בעוד הרבה מאוד שנים. בהרבה מקרים היא נסגרת בדרך שמביאה רווח הון למשקיעים באמצעות זה שהיא הופכת לתעודת סל. מה שמופיע לכם פה זה אסטרטגיות, איך היא נסגרת. converted to ETF או liquidated. או שהיא הופכת לקרן נאמנות פתוחה. היא מודיעה מראש מתי היא? היא מודיעה, היא אומרת, הולכת להודיע, אני החלטתי להפסיק עם זה ואני הולכת להיות תעודת סל או אני הולכת להיות קרן נאמנות פתוחה. למה היא עושה את זה? הסיבה בגדול שבמצב מסוים היא נסחרת בשוק בדיסקאונט כל כך עמוק, שהיא רוצה להחזיר את הכסף למשקיעים שהמשקיעים לא ייחסו עליה. אוקיי? יש מצבים, אנחנו רואים לפעמים קרנות שהפער שלהם הוא עצום מדי מסיבה כלשהי, והקרן עצמה, כמו גוף כמו בלק רוק, שהוא רואה שנפתחת לו איזושהי קרן עם דיסקאונט עמוק, הוא לא רוצה כביכול ללכלך את המותג שלו שיש לו קרן שנסחרת בדיסקאונט עמוק הזה. ואז או שהוא ממזג את זה עם קרן אחרת, או שהוא הופך את זה לתעודת סל, או שהוא פשוט... מחזיר לאנשים את הכסף. מחזיר. ואז יכול להיות מצב של רווחי הון, אבל קשה לנבא את זה, מתי זה יהיה. אוקיי. שאלות לגבי זה? לא כל כך הבנתי איך מצד אחד נפתח פער של דיסקאונט, מצד שני המחיר של הקרן עלה יותר מאשר שווי הנכסים שלי. נניח שהנפיקו קרן, בלקרוק הנפיק קרן נאמנות של 300 מיליון דולר והמסחר, ומנהל הקרן אומר כל קרן שווה 10 דולר, הוא מתחיל מסחר. ומנהל הקרן הרוויח 10% אחרי שנה זה 11. זה מסחר, מנהל ההשקעות רואה שיש לו פר מניה 11 דולר בקופה. עכשיו אתה בתור משקיע הרווחת, ואתה אומר רגע, אני מפחד, הולך להיות נאום של נגיד הזה או נגיד הזה, אני רוצה לצאת, אני כבר מורווח, אני מוכר את זה, אתה נותן הוראה למכור את זה בכל מחיר. ואתה מוריד את המחיר, אתה מוכן למכור את זה ב-10.5. למה ב-10.5? קנית ב-10. אתה מבין, אבל אחרי רקע בשקף שהמחירים עלו יותר מהעלייה של שווי הזה. במחצית הראשונה של השנה, אחרי זה יתהפך. זה לתקופה מסוימת, זה רק השנה בשנת 2014. אז צריך להסתכל על זה לאורך זמן, כולם יכולים להיכנס לאתר שנקרא CEF Connect, זה מאוד ידידותי, ציבור רחב אמריקאי קונה את זה, זה ממש לא דורש הרבה, וזה מאוד, אם מקדישים קצת זמן, אפשר להיחשף לעולם השקעות שאתם לא מכירים. אז לא קונים את זה כי לא יודעים מספיק על זה? כן, אין מפיץ, אין מי שיפיץ את זה. אוקיי, CEF Connect, CEF
CEF. ורגע, קרנות סגורות כאלה אפשר לקנות דרך... בבנק, אתה מעביר הוראה כאילו קנית צ'ק. בבנק, דרך החשבון שלך? דרך החשבון שלך, אתה מקיש איזה סימבול שאתה רוצה, אתה אומר לבנק, תקנה את זה וזה. איפה זה מסחר בארצות הברית? יש גם באירופה, יש גם בגרמניה, אבל רוב מה שאתם תהיו חשופים זה בארצות הברית. כמה אתה שקוראים לאתר? CEF? CEF Connect. אבל אם תיכנסו למשל לאתר של Morningstar, שמתעסק בקרנות נאמנות, אתם תראו שם CEF Morningstar. זה מאוד פופולרי, תוכלו לראות את זה. דבר אחרון שהוא עוד פחות מוכר. ופה אני מפנה אתכם למי שאחרי זה ירצה, יוכל לקרוא את הכתבה שאופר עשה על המכשיר הזה, והלוואי והדבר הזה היה קיים בישראל, זה משהו שנקרא BDC, Business Development Company. זה סוג מסוים של קרן סגורה, יש 50 כאלו קרנות בארצות הברית, ותיקות מאוד, שכל הזמן קמות עוד ועוד כאלה, ולהבדיל מהקרנות הנאמנות האחרות, הן אפילו לא נסחרות בדיסקאונט, והן למעשה מתלבשות, אני לא אקריא את מה שכתוב פה, הן למעשה, כמו קרן ריט, רובכם מכירים מה זה קרן ריט, קרן ריט יש לה סטטוס מיסוי, שהיא למעשה, היא מחלקת את כל הרווחים שלה, אז היא פטורה ממס חברות. אותו דבר פה, Business Development Company זה חברות שקמו כדי לתת אשראי, בעיקר אשראי חוב ולא אשראי אקוויטי, למרות שיש גם אשראי אקוויטי, והם במבנה על חוק הריטים, הם מאוד דומים לריט. מה שרואים זה תהליך שבנקאים בכירים יוצאים מהתאגידים העצומים של האשראי, שלא יכולים לתת יותר אשראי בגלל באזל 3, לא ניכנס לכל מה שהולך בעולם הבנקאות, עולם הבנקאות מצמצם את כמות החוב והקשיים לקבל אשראי הולכים ונהיים גדולים יותר מבחינת רגולציה. צוותים שלמים לאורך שנים יוצאים החוצה ומקימים כמו קרנות ריט, BDC כאלה, ומה שיש בתוך המבנה הזה, זה גוף שיכול, מגייס הון, יכול לתת אשראי עד מינוף מסוים, שהוא אחד לאחד, רמת המינוף היא מבוקרת, הם נותנים את האשראי לחברות בסדר גודל בינוני, במונחים אמריקאים, שישראלי זה מפלצתי, ולמעשה את כל הרווחים שהם נותנים אשראי, הם לא קונים אגרות חוב, זה לא כמו לקנות קרן סגורה שמשקיעה באגרות חוב, הם נותנים אשראי לחברות פרטיות, ולכן הם מקבלים תשואה גבוהה יותר, הם ממנפים את זה, וכתוצאה מזה הם מחלקים כל הזמן דיבידנד מאוד גבוה, שהתשואה הממוצעת שם, עוד שנייה, בתעשייה זה משהו בין 8-12% דיבידנד שוטף, אוקיי? גם פה המכשיר הוא מכשיר מורכב שצריך להכיר אותו, אני אראה לכם תכף דוגמה אחת, יש תעודת סל היום, שהיא לא כל כך נזילה שמופיעה לכם במאמר שהיא מאגדת אותם, אבל החברות העיקריות זה תאגידים שקיימים כבר 15 שנה ועושים עבודה טובה, זה למעשה אנשי אשראי שעזבו את התאגידים הגדולים והיום עושים את זה בפלטפורמה פתוחה, הרגולטור יש לו עניין להקים מערכת שתתחרה בבנקים ותיתן כמה שיותר אשראי בפלטפורמה מבוקרת תחת רגולציה של רשות לניירות ערך, כן. יש להם ועדת השקעות, קודם כל רמת המינוף שלהם היא רמת מינוף ידועה. פה מה שאני יכול להראות לכם, יש כל מיני שקפים על הגידול המסיבי של התעשייה, אני אדלג על זה. זה למה... אני רוצה לדעת את זה מגן על התעשייה. אז אני שנייה, אני אסביר. והם נותנים אשראי לאיזשהו חברה, מה קריטריון לבדוק את החברה עם יעדינה או לא? אוקיי. בודקים את זה. או זה בדיוק כמו שתלכי לבדוק את בנק הפועלים, זה לא שונה מהותי. את צריכה להסתכל על איזה סקטור הוא נותן אשראי, מה הרווחיות והמרווח שהוא עושה, מי האנשים שנמצאים שם, מי הבורד שלו, כמה שנים הוא עושה את זה, בודקים את זה כמו כל חברה אחרת. אז פה זה דוגמה, למשל חברה שנקראת Apollo Investment Corporation, זה להערכתי השני או השלישי הגדול בשוק, ומה שיש לו, הוא נותן אשראי, סך הכל הפורטפוליו שהוא נותן זה 3.5 מיליארד דולר, מבנה החוב שלו נתון, ואת כל התעשייה, היום הוא עובד על IRR, על תשואה פנימית של 11%. איך הוא עושה את זה? זה מצגת שלו שמתארת את כל איך ועדת האשראי עובדת, כמה סקטורים, כל המדיניות מפורטת, אפשר להיכנס ולשמוע את הקונפרנס קוד ומצגת מלאה בדיוק על מה שהם עושים. פה הם אפילו באים ומראים למשקיעים, בגלל שאנחנו לא יודעים מה הסביבה הכלכלית, אנחנו מעלים לעומת שנה שעברה את האשראי הביטחונות, הם מראים
שהם הולכים יותר ויותר על אגרות חוב, על הלוואות שהם נותנים לגופים בריבית משתנה, נערכים בעצמם לעליית ריבית, ואז הם מדברים יותר ויותר על סקטורים. מילה אחת לגבי המכשיר הזה, וזה מופיע לכם בכתבה, אז אתם תוכלו לראות שהמכשירים האלה, בתקופה של עליית ריבית, עושים תשואה יותר טובה מאשר מכשירים אחרים, והם לא נפגעים. והסיבה לזה שוועדות האשראי שנותנות את האשראי, הם נותנים אשראי לקניית ליסינג למטוסים, למיזוגים ורכישות, לעסקאות שהן עסקאות מורכבות, והבנקים, זה פשוט אנשים מומחים לתעשיות מורכבות, שהבנקים אומרים, עזוב, לא, אין לי עכשיו את המיומנות, אני לא יודע להתעסק עם זה, אין לי את הזמן, ולא שווה לי. ומה שאתם תוכלו לראות, אתם תוכלו לראות שהסיבה שהם, בתוך העולם של הקרנות נאמנות הסגורות, הם לא נסחרים בדיסקאונט, כנראה, אני נותן פרשנות לזה, זה שהם חלק ניכר מהאשראי שלהם נותנים בריבית משתנה, והם נערכים לתקופה של עליית ריבית. איך הם מגיעים ל-11%? הם נותנים אשראי לחברות פרטיות, ויש להם כמות הלוואות שהם מקבלים בעצמם, שהיא פחות או יותר 50% אחד לאחד. אז זה סקטור שהוא פותר בעיה בתחום של מימון בארצות הברית, הוא הולך ונהיה פופולרי יותר ויותר, ומנפיקים עוד ועוד כאלה. היום יש הנפקות של כאלה לתחום של קרנות הון סיכון, של סקטורים שקשה מאוד לקבל מימון באמצעות הגופים הרגילים. הלוואי והדבר הזה היה בישראל, זה היה פותר הרבה בעיות. נכון. זה למעשה, תחשבו על זה כמו חברה, כמו פלינסולה, אם אתם מכירים, שעכשיו נכנסה לאיזה שלט בורסאי בישראל. זה גופים שנותנים צוותי אשראי, שנותנים אשראי חוץ בנקאי. מה? לא, יש בתוכו. זה אשראי חוץ בנקאי. שוק אפור, מה זה? לא, לא, יש אשראי מזמין, זה לא מזמין. לא, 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 זה ממש לא. זה אשראי פרוטי. זה כמו המוסדים שעושים הכסף. נכון, נכון. זה כמו אשראי שמוסדים נותנים, רק במעטפת שקונים את זה כמו קרן ריט. אז כמו שאמרתי, לכל דבר יש סיכון וסיכוי, ומה שאתם צריכים לקחת מפה זה את האטרקטיביות של האפיק. לגבי כל נכס, צריך לשבת, להסתכל, לבדוק. זהו, תודה רבה שבאתם. רגע, אפשר לשאול אותך איזו שאלה. בקשר ל... יש גופים היום שמציעים להיכנס לבורסה על ידי מכונות אוטומטיות. דיאלוג בפני עצמו. מה? לא משהו שאני מכיר ולא משהו שאני יכול להציע. אז מי שרוצה רק אני אגיד, אנחנו נשמח לענות על שאלות שהיו במהלך ההרצאות. תודה רבה, נזמין אתכם למפגש הבא. תודה.